וברוכים השבים, אנחנו היום ממשיכים בסדרה של הרב יצחק שוראקי על ההשכלה הנדרשת ליהודים בימינו לאור מסורת החכמים הספרדים. זה השיעור האחרון בסדרה. עסקנו בשיעור הראשון על מסורת חיה לעומת מסורת כתובה, בשיעור השני על ההשכלה ההלכתית התורנית הנדרשת, והיום נעסוק בהשכלה ההגותית התרבותית הנדרשת ליהודי בימינו. אז אנחנו מתרגשים מהשיעור שלך הרב, ועם השיעור הזה בעצם סיימנו את שני הסתרות הראשונות של לוז החורף. אחרי חנוכה אנחנו נמשיך בשתי סתרות חדשות, אחת של נורמן דידיה שידבר איתנו על הטעמים המפסיקים בספרי אמת, בספרי איוב, משלי, תהילים, איך להכיר יותר לעומק את הטעמים ואיך לקרוא במנגינה נכונה את הספרים האלה. והסדרה השנייה של הרב יוסף דווק, הוא ידבר על תפילה, כיצד ניגשים להתפלל, מהי התפילה. שני נושאים חשובים, אחד יותר טקסטואלי, אחד יותר מחשבתי. אז אנחנו מחכים לזה גם כן אחרי חנוכה. את הרב כבר הצגתי, אז שוב פעם אני אקצר בדברים. הרב, בכבוד, תודה רבה לך שאתה כאן איתנו. מזל ערב טוב. אנחנו, כפי שהשם של הכותרת, לאור מסורת חכמי ספרד, אז אנחנו נתחיל ממסורת חכמי ספרד הקדומה ונראה את ההשכלה הנדרשת בימינו. למה אני אומר מתחילים משם? כי זה ברור שבנושא של השכלה והשכלה כללית ורחבה, אפשר, כלומר, למצוא את האחיזה הקדומה בנושא הזה באופן מאוד בולט בין חכמי ספרד לבין חכמי אירופה הקדמונים, אני מתכוון, שכאשר באופן בסיסי וכמעט מובהק, חכמי ספרד ראו שהשכלה דורשת לא רק השכלה תורנית, אלא גם השכלה הנוגעת לענייני מדעיים. כפי שאמרנו במפגש הראשון, הצד החי של המסורת, לעומת רק הצד הכתוב, דרשה שאנחנו נראה גם כן צורה של השלמה, שיש לנו גם התורה, אבל גם כל המדעים וגם כל העולם החי, כמעט הייתי אומר, כל החיים לאור הבנת התורה. ואת הנקודה הזאת אנחנו ננסה להעמיק בה, גם מבחינת ההשכלה, כלומר שחכמי ספרד לימדו אותנו, וגם ביחס לזמן היותר מודרני. ואני אתחיל קודם כל מצד חכמי ספרד, מכיוון יש נקודה חשובה מאוד שצריך לפתוח בה, והיא היחס שלהם, או כמעט הייתי אומר, כבר מה שפיתחו יחס כמעט טבעי, איך להתמודד עם כל ההשכלות הרחבות. לא להעמיד חומה, אלא להפך, ללכת בשטח של היריב או האויב, ושם להכיר אותו ולשאול שאלות יסודיות. מה הדבר הזה בעיני התורה שלנו? ואולי זאת כלומר חשובה שיש עד הדור הזה, הייתי אומר, זה כמעט הייתי צריך לומר, הכותרת שהילד צריך להכיר אותה מגיל קטן. אתה הולך ולומד דברים רבים, אבל תמיד מן המבט, מה לתורה יש לומר על הדבר הזה? וזו שאלה הכי חשובה, גם אם התשובות שאתה אומר, משיב לשאלה הזאת כשאתה קטן, לעומת תשובות שאתה אומר כשאתה גדל, הן הולכות וכבר יותר מעמיקות, אבל השאלה הבסיסית, להתבונן על העולם מתוך הראייה מה לתורה יש לומר. אם זה ערכים של העולם, איפה אנחנו מוצאים את הדבר המקביל, הקרוב, בתוך המסורת שלנו. אם לא נמצא, למה לא נמצא? אם יש לנו ערכים הפוכים, במה המסורת של התורה דוחה את הדברים האלה, או לא, מה יש לקבל? כל השאלות עלו ברמה גדולה. ואני אביא דוגמה אחת מבחינת הלשון, שהיא מאוד חשובה. כשהמוסלמים התפארו בכך שהעושר והיופי של השפה ושל הלשון הערבית, שגם בשירה וגם מבחינת הבנתם בקוראן, מבטא את הצד העילאיות של הספר ושל האמונה שלהם, ההוכחה, כפי שיש חלק שטענו, של הקוראן להבנתם, זה שהוא בשפה כל כך נפלאה, שלא משתווה בשום מקום אחר. איך חכמי ישראל הגיבו בדבר הזה? הם כבר כתבו בלשון הקודש,
את, לא הייתי אומר, או התרגום או העמקה של ה, כלומר, שפה העברית, כדי לבטא בצורה עוד יותר יפה את הדברים האלו. במגרש של השירה, הם בעצם התבטאו וכתבו בעברית באותו נושא. וזה פרדוקס מסוים, למה? כי למשל, רבי יהודה הלוי, אבל אפשר להביא רבים כאלה, אני אומר רבי הלוי כשהוא ידוע, את השירה שלו הוא כותב בעברית, את הפילוסופיה שלו, או את דברי המחשבה, הוא כותב בערבית. ולכאורה היינו יכולים לצפות הפוך. אם זה דברי אמונה, שזה דברים שדורשים דיוק מאוד גדול בהבנת הדברים הללו, שיכתוב בלשון הקודש. אלא מה רצה לאחור, להוכיח רבי יהודה הלוי. ואם זה, השפה היא יפה מאוד בערבית, אז שיכתוב את השירה בערבית. אלא רצה להוכיח שאם היופי הצורני של השפה, אנחנו נעשה את זה בתוך הלשון הקודש, ולהתעלות אפילו על כל הדגמים כבר שבערבית. לעומת זאת, מבחינה אמונה שרוצים שהיהודי יבין על בוריו בצורה מדויקת את הדברים, הוא כותב את זה בשפה שהעם, שהאנשים, שעם ישראל יכולים להבין אותם בזמנם, שזו השפה הערבית שהייתה מדוברת בעיני כולם. בדיוק הדבר הפוך ממה שהיינו מצפים לקבל. עכשיו, אני פותר בזה, וזה דבר ידוע מאוד, כל הדברים האלה מאוד ידועים. למה? כדי להצביע על מה שאני קורא הטרגדיה של העולם היהודי או של ההיסטוריה היהודית. ואני אסביר למה אני מתכוון. למעבר של גירוש ספרד, ולמה שקרה בעקבות גירוש ספרד, לדורות האחרונים של חכמי ספרד. אם בתקופה שקודמת לגירוש, בתקופה מה שאנחנו קוראים תקופת הראשונים, בספרד לעומת צרפת ואשכנז, אפשר להעמיד בצורה מאוד ברורה את ההבחנה בין חכמים שמתעסקים בכל המדעים, בפילוסופיה, בהשכלה רחבה, כלומר, התייחסות לכל מה ש, כפי שאמרתי, שהסביבה מבחינה תרבותית יוצרת ותגובה מבחינה יהודית. באירופה, לעומת זאת, צרפת ואשכנז, גדולי עולם, מראשי עד בעלי התוספות ועלה, והם חכמים, אגב, שכלומר גם היו מעורים בחיי מעשה, אבל בכל זאת, מבחינה הגות פילוסופית, מבחינת מדעים, מבחינת כל הדברים האלה שיש בספרד, יש מעט שבמעט, ואני אומר את זה בלשון עדינה, בכדי לא לומר אין בכלל שום דבר. היצירה הרוחנית, שלא נבין פגיעה חס ושלום בגדולי ישראל, היצירה הרוחנית נמצאת בכיוונים אחרים מבחינה רוחנית. למשל, יש קבלה קדומה שנמצאת שם, יש חסידי אשכנז הראשונים, יש סוג מסוים, אולי היחיד, אולי עם הספרים שעליו היו דיבונים רבים מאוד, והיה כתב תמים של רבי משה טקו, שהוא קצת, כלומר, התייחסות, איך כלומר, להתייחס אליו, הרמב״ם וכל זה, דנים, הרב"ד דנים בעניין הזה. אבל באופן עקרוני, חכמי ישראל לא פיתחו התייחסות תורנית להשכלה הרחבה, ולא כתבו יסודות של פילוסופיה בכלל. וההסבר לדבר הזה מאוד פשוט, כי מבחינה הסביבה הכללית, התרבות באירופה היא בפיגור אחרי התרבות בעולם המוסלמי. באותם הזמנים, אני אומר, מהמאה העשירית, 11, 12 עוד, המרכז, המחוזות של התרבות נמצאים בעולם המוסלמי. והעולם האירופאי מפגר מאוד מאוד רחוק אחריהם. אגב, גם הפילוסופיה היוונית, היא מגיעה למערב הנוצרי רק דרך התיווך המוסלמי הערבית, שאגב היהודים שיחקו שם תפקיד מאוד משמעותי, בתרגום היצירות כלומר, משפה אחת לשנייה, כדי להעביר אותם בסופו של דבר לעולם האירופאי. כך שכאשר חכמי ספרד נמצאים כלפי תרבות שמתיימרת להיות תרבות מאוד גדולה, מגיבים לדבר הזה, מפתחים שיטה איך להתמודד עם זה. לעומת זאת, באירופה אין צורך בדבר ואין פיתוח של העניין. עד כאן התיאור הראשוני. למה אני קורא לזה טרגדיה? כי בעקבות גירוש ספרד, הדבר הזה הלך והתהפך. באיזה צורה התהפך? היהודים והחכמים שבאו מארצות ספרד, אנחנו כבר נמצאים בסוף המאה ה-15, המאה ה-16, מגיעים לארצות האסלאם בעיקר. נדבר אולי חריג אחד ביחס לחכמי ספרד שהגיעו אחר כך לאירופה, איטליה, פורטוגל ואמסטרדם. אבל בעיקר ביחס לאימפריה העות'מאנית. בתוך האימפריה העות'מאנית,
העולם המוסלמי, התרבותי, הפילוסופי, המדעי, הוא כבר עמוק עמוק בירידה שלו, אם לא בכלל כבר שם לגמרי. העולם המוסלמי כבר נמצא אחרי תקופה הגדולה, ששם יצרו כל ההוגים החשובים שאליהם אנחנו רואים את החכמי ישראל שמתמודדים איתם. כאשר מגיעים חכמי ישראל לצפון אפריקה, כאשר מגיעים לאימפריה העות'מאנית, יש מעט יחסים תרבותיים עם הסביבה הכללית, או לפחות יש, אבל לא ברמה כזאת שדורשים מהחכמים ליישם את המסורת שיש להם איך להתמודד עם הפילוסופיה, להתמודד עם המדעים. באותה תקופה, במקביל באירופה, חכמים שאין להם מסורת איך להתמודד עם התרבות הכללית, שלא פיתחו פילוסופיה ויחסים כאלה, נמצאים במקום שהתרבות, הרנסאנס ואחר כך פילוסופיה החדשה, מדע החדש, הפיזיקה החדשה, מתפתחים. כלומר, צריכים להתמודד עם חברה שהיא כבר בעלייה מבחינת התרבות שלה, הפילוסופיה וכו', אבל כאשר אין להם מסורת איך לעשות את הדבר הזה. וזה יוצא חכמים גדולי עולם, שכמעט הייתי אומר, פיתחו את התחום מן היסוד. דוגמה לעניין הזה, המהר"ל מפראג, אולי הדוגמה הכי בולטת, הוא נמצא במרכז העשייה מבחינת המהפכה האסטרונומית, תלמידו רבי דוד גנץ נמצא עם טיחו בראה בתוך כלומר העיסוק הזה, והוא כותב והוא מתבונן ברמה, כלומר מעמיקה על הדברים הכלליים. עכשיו אולי עוד להקדים, הרמה, רבי משה איסרליס, שהוא נמצא גם כן, ומפתח כמעט מן היסוד את ההבנה איך להתמודד עם התרבות הכללית. אחד הספרים החשובים מאוד שלו, הוא בדיוק בנוי על העניין הזה. והוא בנוי גם כן על ההבנה, כלומר, חוזר לפילוסופיה היוונית, לרמב״ם ולכל החכמים הקדומים, ומפתח על פי זה התייחסות. יש חכמים שהם גדולי עולם, שהם בעצם התייחסו לדבר. למה זה חשוב? כיוון שכאשר כמה דורות כבר עוברים, מגיעים לתקופה המודרנית יותר, מאה ה-19, אולי אפשר לומר אפילו מאה ה-18 באירופה, מגיע החילון. ואז החכמים חוזרים לעמדות, הייתי אומר, לברירת המחדל, לעמדה המסורתית הקיימת באירופה. הנה, ראו עכשיו לאן מובילה אותנו ההשכלה, הפילוסופיה, המדעים, האוניברסיטאות. אם כן, אנחנו צריכים עכשיו לבוא ולחזור לעמדה הבסיסית שלנו, שהיא לא נמצאת בתוך ההתמזגות או בתוך השילוב והבנה והתמודדות עם הדברים הללו, ואתה מוצא חכמים רבים שהם בעצם יוצרים איזה, כלומר, חיץ בין העולם היהודי לעולם הכללי, אבל גם מבחינה הגותית, שהם מגיעים עם איזה ניתוק גדול בין זה לזה. לעומת זאת, בארצות האסלאם, ואת ארצות שאליהם מגיעים הצרפתים, כאשר הם מגיעים, אז קודם כל, בתקופה, ואולי אני אביא עוד תכף מקורות ככה שנקרא הדברים בפנים, בתקופה שלפני בואם של הצרפתים, אתה מוצא שעדיין היסודות הללו קיימים. אפילו שאין יישום כל כך, אפילו שנמצאים בשעות לפעמים של פרעות, שאין להם בכלל עם מי לדבר, אבל אתה מוצא שיסודות אוניברסליים נמצאים ביצירה שלהם. מגיעים החכמים הצרפתים, ואז אתה מוצא שחכמים נותנים צורה מיוחדת, כלומר, איך להתמודד עם הדברים הללו. והדברים הללו, אני רוצה, ברשותכם, להיכנס לתוך קריאה מכמה מקורות שיכולים להעלות לנו, כלומר, את התמונה הזאת. הנה. ואני בכוונה לא מביא פה מקורות שהם יהיו, כלומר, אזוטריים או מחכמים שוליים. אני מדבר על לוז הקלאסיקה ביותר של היצירה חכמי ספרד. אני פה מביא ממרוקו, עוד מעט נביא גם כן מן המזרח יותר, או באדמת אירופה. למה אדמת אירופה? אולי מילה אחת, כי הזכרתי את זה לפני כן. כמובן, חכמי ספרד שמגיעים לאיטליה, או שמגיעים אחר כך לאמסטרדם, אז הם ממשיכים לחיות בתוך סביבה שיש להם, כלומר, שילוב ביניהם, ואנחנו יכולים למצוא כבר, עוד מתקופת הרנסנס, חכמים גדולים, שבעצם שילבו, איטליה זה דוגמה מובהקת לדבר הזה. עכשיו ראו רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, חכם מקובל, חכם שעבור חלק מהחכמי, כלומר, הדורות האחרונים,
כשהתפתחה החסידות האשכנזית, כן? אז אמרו, לא הקדומה, אלא מאוחרת יותר, מתלמידי הבעל שם טוב, אמרו, הספר הכתובים של החסידות, זה רבי חיים בן עטר, קדוש וכל מה שתרצו. ולכאורה היינו מקטלגים אותו היום בצד היותר שמרני וכלומר פנימי, והרבה פחות בצד הראייה האוניברסלית. וחכמי ישראל, באופן עקרוני, שוברים לנו את הדיכוטומיות הללו. ראו הפירוש שלו על פרשת יתרו. ראיתי לתת לב, איך זכה יתרו שתיכתב על ידו פרשה זו? אין אמת כי הוא כיבד משה עבד השם. והנה שכרו שכיבדו השם, אלא היה השם יכול לעשות לו דרך כבוד אחר, לא בדרך זה, שיראה חס ושלום כפיחות ידיעה בעם השם, עד שבא כהן מדיין והשכילם על העצה של יתרו. ונראה כי טעם הדבר הוא, עכשיו ראו, אני לא נכנס לכל, יש הרבה הרבה מה לומר מסביב, רק רוצה להגיע לנקודה. למה זה, אנחנו לומדים את זה מיתרו? להראות השם את בני ישראל. כשהשם מראה לבני ישראל, הדור ההוא וכל דור ודור, כלומר לקח עד היום הזה, כי יש באומות גדולים בהבנה ובהשכלה. אל תחשוב שעם ישראל הוא עם גאון, עם שיש לו השכלה ואתה לא תמצא. צא ולמד מהשכלת יתרו בעצתו ואופן סדר בני אדם אשר בחר, כי יש באומות מכירים דברים המאושרים. והכוונה בזה כי לא, עכשיו, כלומר, כי לא באה בחירה בישראל לצד שיהיה בהם השכלה והכרה יותר מכל האומות. זה דבר ראשוני. ואגב, בהמשך, מאוחר יותר, הוא יגיד, זה צריך להבין אותו בדיוק עם מתן תורה. כשאנחנו מקבלים את התורה, שנדע שזה לא קשור לחוכמה של עם ישראל יותר משאר העמים. אתם מבינים שדבר כזה מציב את האורח חיים בצד היותר פתוח, קבל את האמת ממי שאמרה, אתה צריך לבחון עכשיו את כל הידע והשכלה פתוח בפניהם. ועכשיו תראו את החכם הספרדי. אחרי שהוא אמר הדבר הזה, שהוא נראה לכאורה לכיוון הפתוח, לכיוון האוניברסלי, הרציונליסטי, ההשכלתי, וזה לך האות השכלת יתרו. הלמדת כי לא מרוב חוכמת ישראל והשכלתם בחר השם בהם, אלא לחסד עליון ולאהבת האבות. אתם מבינים מה שהוא עושה פה? העניין הזה מחזק את סגולת ישראל. הקדוש ברוך הוא בוחר בהם רק מתוך חיבת ישראל, לא מתוך חוכמה שיש להם. ועכשיו פתאום האור החיים עבר לכיוון השני. לעניין, כלומר מי שעכשיו כלומר, מעצים את חסד השם לעם ישראל בדווקא, את אהבת האבות, את הייחודיות של עם ישראל, והוא חוזר לנקודה הזאת. ויותר יירב לחכתם זה למאן דאמר יתרו קודם מתן תורה בה. כי נתחכם השם על זה קודם מתן תורה, לומר שהגם שיש באומות יותר חכמים מישראל, אף על פי כן אותנו הביא השם עלינו ובחר בנו. מה הוא עכשיו מעצים? את הבחירה. ראיתם, הוא לקח שני דברים הפוכים. מצד אחד, השכלה תלמד אותה מכל האומות, אבל זה לא מציב אותו לאיזה צד אוניברסלי שהוא מכה, מוריד, מעמעם את בחירת ישראל, זה מחזק עוד יותר את בחירת ישראל. נוסף, ואגב הם כמעט עוקבים אחד אחרי השני, כי רבי חיים בן עטר נפטר ב-1743, רבי רפאל ברדוגו נולד מרוקו 1747. אבל אנחנו כבר מגיעים איתו לראשית המאה ה-19, אבל עדיין זה מרוקו הקדם המודרנית, כלומר לפני שמגיעים הצרפתים. ועכשיו יש לו ספר ממנוחות, דרשות על התורה מאוד חשוב. בהקדמה לספר הזה יש לו מין פרוגרמה איך צריכה להיראות פרשנות התורה, איך צריך ללמוד את התורה, גם דברי חז"ל, ממש מציב כמעט תולדות הפרשנות, ולכל אחד, כת ראשונה, כת שנייה, לכל הדורות, אם נותן להם ציונים, צריך להזכיר אולי כי רבי רפאל ברדוגו קצת פחות ידוע מאור החיים הקדוש, אולי מגדולי החכמים מכל הדורות במרוקו. אני פעם, רק שתבינו את הסדר גודל, ואני האחרון לתת ציונים לרב זה או לרב אחר, פעם למדתי את זה עם ראש ישיבה אשכנזי, כמה תשובות שלו, אמר לי, זה נראה חכם, כלומר, הגאון מווילנה של מרוקו. רק בכדי להבין את כלומר, סדר גודל של החכם. אנחנו מדברים מהליגה הראשונה, ראשונה, ושוב, לא לקחתי איזה חכם אזוטרי שיש לו איזה עמדות מיוחדות. מסיים את הקדמה שלו ממנוחות אחרי שהוא דיבר כבר על כל הפרשנות התורה, ואז מוסיף את זה. ידוע הוא,
כי אם רבו חוכמות בעולם, ויש עמנו שבע חוכמות, ואסמכו אקרא חוכמות בנתה ביתה, חצבה עמודי השבעה, מכל מקום, הנה הנם כלולות בשניים. האחת חוכמת הפילוסופיה, והחקירה על כל דבר מדרך השכל, ותת סיבה לכל דבר ודבר, וחוכמת השם מתעלה ועוגמתו בכל דבר, זה חוכמת השכל, כלומר חוכמה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, חוכמה שבטבע, זה הצד הראשון, הפילוסופיה, המחקר, ההשכלה, והשנייה היא חוכמת התורה השלמה, כי אין השכל בה דבר, כי היא מפי אלוהים חיים, לעם בני ישראל ולא לזולתם. עוד פעם, הייחוד, עם ישראל וחוכמת התורה. עכשיו, מה היחס הקיים בין שני החוכמות? והנה אם לכאורה יחיקו כיצד מחכמי התורה חוכמת השכל. הנה רבים וגדולים התעסקו בה, והעריך הרבה בתועליותיה הרבים, המליץ הידוע רבי ידעיה בדרשי, זה מופיע בשו"ת הרשב"א, יש ויכוח גדול על לימוד הפילוסופיה בימי הביניים, אני מדלג כדי להגיע ליסוד המעניין של הרב ברדוגו פה, ורבנו, אצלו הרבנו אגב, זה גם הציב אותו במקום מיוחד, זה הרמב״ם בספר המורה, חזקה, קימה והזהיר עליה, כי תועליותיה רבו כמו רבו. ומתועלותיה כתבנו בסדר בראשית שיתיישר שכל האדם לפרש בפסוקי התורה ובנביאים ובכתובים. כלומר, תועליות של חוכמת הפילוסופיה, של השכלה, של הבנה השכלית, הרציונלית, זה מיישר את השכל של אדם כדי להבין את התורה. ובדברי חז"ל, פירושים מכוונים נוחים קרובים לפשוטו של דבר, כפי פירושי הרב בעל העקדה ז"ל, וכל הקדמונים שהיו בימיו. והרחנו בזה בספר בראשית, נדלג קצת. ואכן, אם החוכמה הזאת תועלותיה רבו, לא יהיה לימודה כי אם אחר מילוי קריסו מעדני התורה השלמה ונטיית שורשיה בליבו, כי לה דין קדימה בזמן ובמעלה. עכשיו פה הרב ברדוגו נמצא באופן מאוד מאוד ברור בתוך המסורת של הרמב״ם, מסורת מאוד כלומר חשובה וצריך לציין אותה, כשהרמב״ם חלק מן הוויכוח, הדבר הראשון, הדבר המרכזי, זה שיש חוכמת התורה וחוכמת ההשכלה הכללית, לא מתבלבל לרגע אחד, ואין חכם מישראל שמתחיל להתבלבל ולעשות, יש כמה דרכים של חוכמות להגיע אל השם. הרמב״ם מזכיר את זה באיגרת מאוד מפורסמת, אני בטרם אבצר בבטן, התורה ידעתני, ובטרם אצא מריחם לתלמודה הקדישתני, ולהפיץ עינותיה החוצה נתנתני. והיא, התורה, איילת אהביי ואשת נעוריי, ובאהבתה שגיתי מבחוריי. ואף גם זאת, נשים נוכריות נעשו לה צרות, עמוניות, מואביות, אדומיות, צידוניות, חיתיות. האל יודע כי לא נלקחו מתחילה אלא להיותן לה, לרקחות, טבחות ועופות, להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראה היא מאוד. זה מה שכותב הרמב״ם. זה הבסיס והעמדה הבסיסית ביותר של חכמי ישראל. וכשהרב ברדוגו פה בהקשר שלנו, כלומר, מביא לנו את כלומר, העניין הזה, כלומר, ההקדמה, ברור שעם כל החוכמות, הלוז, האישת האמיתית והיחידה, זה התורה. אבל הוא עכשיו מוסיף דבר אחד חשוב, ופה עדיין לא ראינו משהו מהפכני, זה כלומר, מסורת שכלומר, ממשיכה מבחינה, כלומר, דורות קדמונים, ועכשיו ראו חידוש גדול. והוא עצמו מאמר דוד המלך, בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. דימה שתי חוכמות ללחם ולמים. עכשיו תראו, אם היינו צריכים עכשיו להמשיך ללחם ולמים, ולהגיד למה עכשיו נייחס לחם ומים. תגיד, יש לך אחד לתורה ואחד להשכלה הכללית. למי תחשבו שהרב ידבר בכדי להגיד זה הלחם וזה המים? עכשיו ראו, ופה זה משנה לגמרי מה שהיינו חושבים. בהבנה הראשונית היינו אומרים, אין מים, אלא תורה. המים זה הדבר, כלומר, זה המשל המכונן. ראו מה שאומר, כי כמו שהמים לא ישתה האדם כי אם על השבע, אחר שמילא כיסו מן הלחם, כן החוכמה ההיא אינה כי אם אחר חוכמת התורה. כלומר, הלחם, שזה עיקר הסעודה, זה התורה. אבל אחרי שאכלת את הלחם, כדי להעביר את הלחם, אתה שותה מים. הפילוסופיה זה המים. ועכשיו תראו את ההמשך. וכמו שעיקר המזון הוא האוכל, כי המים, אף שאי אפשר בלעדיהם, אינם אלא הכנה למזון, ואינם מזון, שעל כן אמרו שברכתם ולא כלום. כי המים אינה, עכשיו תקראו את מה שאומר, אינה אלא לעכל המאכל כנותן מים בגדרה.
כי עיקר הידע מחוכמת התורה, וחוכמת הפילוסופיה היא תפלה אליה, ואם היא צריכה קמאים. אני עוד לא הבאתי פה, יש עוד שורה בהמשך, שזה אומר, ואם אתה אוכל את המאכל של הלחם, ואתה לא שותה את המים, אתה נחנק. אתה צריך את המים כדי להעביר את התורה. אתה מבין את המהפכה שיש פה? אתה צריך ודאי להתחיל מן התורה, כי היא היחידה אשת הנעורה. אבל אם אין לך רק אחות, טבחות ועופות, אז התורה היא לא עוברת. אם אין לך שכל ואין לך השכלה רחבה, איך אתה מבין את התורה? זה כבר, ואנחנו מדברים עוד, בתקופה שהיא לא נמצאת אצל החכמים שיוצרים את כל היצירה הגדולה של הפילוסופיה, שמתמודדים עם העולם הכללי, שיש להם איזה... זה הדבר שעדיין נמצא, הייתי אומר, בתת-קרקעית, עד התקופה שבה הם צריכים ליישם הדבר הזה. וכדי לראות את היישום, ואני עובר ככה מהר, אני מצטער ככה שאני עושה פה ממש בריצה, זה נושא לא לקורס שנתי, זה נושא, כלומר, שאפשר לדבר, כלומר, אורכות, נתבקשתי 3 מפגשים על ההשכלה, כלומר, בדורנו, ואז העוול, כלומר, של הסד הזה, שאני חייב לצמצם את זה, אני ממש בקיצור נמרץ עובר מן התקופה, הייתי אומר, הקלאסית מדורות האחרונים, של, כלומר, העולם הישן, לתקופה המודרנית, מאה ה-19, מאה ה-20. איך חכמים מגיבים ומעלים טענות כאלה? ופה אני אביא 2 חכמים. אחד שפועל על אדמת אירופה, ואחד שפועל באדמות המזרח, מזרח כפשוטו בעיראק מבגדד. אחד פחות ידוע, אחד יותר ידוע. הפחות ידוע זה הרב בן המוזג, קצת ידוע, אבל לא מספיק, והיה צריך להיות ממש לככב מבחינת הגדולה והעוצמה התורנית שלו. היותר ידוע שנראה אחר כך זה הבן איש חי, שעליו שמאוד ידוע, לא תמיד יודעים את כל מה שצריך לדעת ממנו, ולכן על הדבר הזה אני כלומר, אביא לכם כמה קטעים ממנו. דבר ראשון זה רבי אליהו בן המוזג, בתוך פולמוס גדול, אני ממש לא ארחיב בזה כי זה פרשה שלמה, כתב פירוש, אולי מחכמי ישראל, הוא החכם שהלך בצורה היותר רחוקה כשאפשר היה להגיע, בשילוב כל חוכמות אפשריות בעולם, כל מדע הקיים בזמנו, כל פילוסופיה הקיימת, לתוך פירושו והבנתו של התורה. ולפעמים כשאתה קורא את זה, אתה פשוט מבהיל הרעיון לראות עד כמה החכם משתמש בתוך פירושו של, על התורה, מהדברים הכי רחוקים, גם שפות שונות, גם כלומר, כתבים, אין ספר אחד שנוגע בקרוב ומרחוק למשהו שיכול להעיר את התורה, שהרב לא מביא ולא מצטט בזמנו. הוא היה באיטליה במאה ה-19 בליבורנו, אבל מבחינת הרוחב הידיעה שלו, זה דבר שהוא מאוד מפליא. עד כדי כך, שאני חושב, לפי הבנתי, אני חושב, הוא היחיד, אם לא מהיחידים מחכמי ישראל, שכתבו פירוש של התורה, שבתוך הפירוש שלו, יש לנו גם כן ציטוטים בשפת המקור, מיוונית, מלטינית, כלומר, כל השפות האפשריות שיש לך. עד כדי כך שגם אפילו, אגב, מפילוסופים, בני ברית שאינם בני ברית, מכופרים למיניהם, כל מי שאתם לא יכולים לעלות על הדעת, שהוא מביא אותם במטרה שעוד פעם, בלי בלבול, בלי שום, כלומר, טעות מכאן או משם, כדי לעלות העמים והשרים את יופייה של התורה, וכדי לבוא ולהתמודד איתם ממבט של תורה. וזה דבר עקרוני מבחינת כלומר, ההבנה של, כלומר, החינוכית של החכם. ראו מה שהוא אומר. עכשיו, הדבר הזה גרם לו, סליחה, אני חוזר קצת להיסטוריה, גרם לו לחוסר הבנה מובהק מחכמי ארם צובא, מחכמי דמשק, אחר כך חכמי ירושלים גם הצטרפו, והיה פולמוס גדול על הספרים שלו ביחס לפירושו על התורה. הבעיה אולי זה אולי כמר, מה שהיה חסר, הטעות, שהוא לא כתב את ההקדמה לפירוש לפני שהוא פרסם אותו. הוא כתב אותה יותר בעקבות מה שהתקיפו אותו עם כל הפרשה הזאת, אז הוא כתב הקדמה שהוא מבאר מה היסודות שעל פיהם הוא פירש את התורה. ואז הוא נותן לנו כמה דברים, אני אקרא ממש מהר כדי לא להאריך בזה, ואני גם רוצה להשאיר קצת זמן לסוף, אם רוצים לשאול, כי זה גם המפגש האחרון, אז אם יהיו שאלות, אז ככה, ראו מה שאומר. הוא מתחיל והוא משיב לחכמים הללו, מי זה יכחיש שאלוהי ישועתנו צור מחוקקנו, שנתן לנו את תורתו? הוא אלוהי העולם, השם בורא קצות הארץ. הוא אשר שם והגביל חוקי טבע. הוא הנותן כוח לגלות מצפוניה, סודותיה וחקריה.
להגיד לאדם יושרו יתברך וחוכמתו בכל מקומות ממשלתו. כלומר, יש לנו שני גילויים של השם. גילוי אחד בתורה, הגלויה שהתנתנה בסיני, וגילוי השני שהקדוש הוא שבורא עולם. זה החוכמה, זה המדע, זה כל החקירות הללו. איך ייתכן שהאל יסתור דבריו משני עבריו? עכשיו, זה משפט מאוד חשוב, במיוחד בחברה נוצרית, שעבור התפיסה הנוצרית, האמונה מתחילה מהדחיית ההיגיון האנושי, כיוון שזה אבסורד, בגלל האבסורד נכנס הדבר האמוני. פה אומר הרב, זה לא ייתכן, כיוון שאנחנו צריכים להשלים את ההבנה, לא תמיד זה פשוט, לא תמיד אנחנו מבינים, אבל לא יכול להיות שיש סתירה בין שניהם. איך הטבע וחוכמות הטבעיות, אם החוכמות האלהיות לא תשבנה בשלום ובמישור כשתי אחיות? איך נזיד להפריד בין הדבקים? וקרובים יעשו רחוקים, הרעילים יילחמו עם מצוקים, ושחקים עם מרקים יעשו חלוקים. תחת שיהיו זה על זה מתחפקים, צדק ושלום נושקים. ולמה את הרג, וארץ הרם צובה, רואה ותחועה על הספר שהוא כתב. טענה ראשונה, אנחנו צריכים לגשת בשני היסודות הללו. פה הוא לא מדבר על דרך חינוכית, כמו שראינו אצל הרב ברדוגו, שאומר צריך להתחיל קודם כל עם התורה ואחר כך להוסיף, אבל נותן לנו את היסוד הזה. לאחר מכן הוא חוזר, אני אקרא מהר, אולי אחר כך נשלח את הקובץ, תוכלו לראות את זה בשלמותו, אבל אחר כך הוא אומר, וחוץ מזה, גם אם לא הייתם מסכימים על הדבר הראשון, אבל דעו לכם, יש מיסיונרים, יש העולם הכללי והרחב, שאני מכיר אותו פה באיטליה, שעוד מעט יגיע אצלכם במזרח. ואם אתם לא מוכנים להתמודד עם הדברים הללו, הוא יעשה שמות. לכן זה לא בגלל אהבת החוכמה, אלא זה בגלל הצורך שנדרש לעניין הזה. קצת חוזר אחורה. אם, כאילו הוא אומר, אם היה אפשר, הוא מתחיל בזה. אם היה בידינו לבטל החוכמות, עד שתהיינה מן העין נעלמות וכו', אולי אמרתי יפה שציקה. אם באמת אפשר למחוק את זה, אולי הייתי אומר, אבל דעו לכם זה צורך השעה. זה לא העמדה שלו האמיתית, כי בקטע הבא הוא חוזר. אולם לפני אדירי ציון לא יחשה, אל נא בעיניכם יקשה, כי לדעתי לא יוכל איש לרד לעומק כוונת התורה, בכל פינות חלקיה וכפתורה ופרחיה, עד שידע אם מהדברים הרבה מכל החוכמות. זה נדרש, והוא חוזר פה לצד, שזה לא בגלל ההתקפה, דמה שתשיב, אלא זה משהו עקרוני. ואז מוסיף עוד קטע אחד מאוד חשוב, שאני רוצה לקרוא אותו כולו איתכם, כלומר, ואז הוא מוסיף פה יש שלוש נקודות, והשלוש נקודות זה בערך 30 עמודים בתוך כלומר, התגובה שלו, שהוא עושה כמעט קטלוג ממצא, מדברי חז"ל, עוד לפני חז"ל, מאברהם אבינו, כל הדורות כולם, כמה החכמים שילבו גם התורה וגם ההבנה של כל העולם הכללי, מהמדעים לפילוסופיה, כלומר ההבנה גם של ההבנה, הידיעה של האלילים באופן עקרוני אצל כל חכמי ישראל. זה ממש משהו ממצה, עובר דור אחרי דור את כולם. אחרי שהוא סיים להציג את כל החכמים ששילבו את שניהם, הוא מוסיף עניין אחד שהוא כבר עניין חינוכי, שחשוב לנו בשביל השכלה נדרשת בדור שלנו. ואם כן, אחרי שהוא סיים להראות שכולם, מה פשעי ומה חטאתי, אם כי דרכי השלמים האלה דרכי, וכמחשבותיהם מחשבותיי. ומי ראה את אלה יוצאים ולא יצאים מהם? כלומר, כפי שהם נהגו, לשלב את שניהם. מי יתנני לעולם הבא, מצא תחת כפות רגליהם. ועכשיו הוא מוסיף עניין אחד. ואילולי יראתי מהגאווה, כי לא לאיש כמוני התהילה נאווה, אמרתי כי כוונתי לשמיים יותר מהם. הוא מעיז להגיד, אני יותר מכוון לשמיים במה שאני עושה, כלומר, מביא, מאשר כל החכמים שהתעסקו בזה. למה? ואם אינני כדאי להתיר צחוך נעליהם, אפילו שאני כלומר שפל, ולא כדאי אפילו להתיר מהם צחוך נעליים, אבל בכל זאת, יש לי כוונה. למה? כי הם לא נתכוונו על הרוב כי הם להתעלס בחוכמות, כי ראוי לנפשותיהם הרמות. הם בעצם ראו את זה כאיזה כלומר חלק והשלמה של הלימוד, ורצו להעמיק ולהכיר את כל החוכמות ואת כל הפילוסופיות, ולכן עסקו בזה, כפי שהוא פתח בזה, לשלב את זה, תורת השם והעולם שהקדוש ברוך הוא ברא. ואני כל מגמתי להועיל את בני ישראל לעיתות בצרה. ופה מכניס משהו שהוא מגמה חינוכית. אני כל מה שאני עושה זה צורך השעה. ביום אשר ידבר את אויבים הסערה, השער, ליום אשר פרצים תצאנה כשטף מים כבירים החוכמות אישה רעותה. דעו לכם, עכשיו יש לנו מפגש תרבותי
יסודי שאנחנו צריכים להיות מוכנים. ועכשיו מה יצא? פרצים תצאנה כשטף באים, אנחנו נשתף על ידי כל ההשכלה הזאת. גם במקומות אשר לא נישאת כף רגלה, צגה דתה, גם במקומות שאתם לא מתארים שההשכלה תגיע. ותראו בדיוק, אנחנו מאה ה-19, החכם ספרדי, מקורו ממרוקו, נמצא בארצות אירופה, מגיב בצורה שונה לחלוטין מהתגובה של חכמי אירופה להשכלה הכללית. מה עושים כשיגיע שטף מים האלה? ליום אשר פני המזרח, אשר לא נגע אליהם או חוכמות האירופיות, כולנו מיות, תזרח עליהן חמה בתקופתה. החוכמה זה כמו חמה, אגב, זה רטוריקה כמעט שאומר של השכלה. יש השמש, אבל דעו לכם, ואכלה וליהתה ליום אשר יבוא בכם נוצרים חכמים מכל עבר ופינה, וישאלו מכם חוכמה ותבונה, ליום אשר תתה יד מלכות ישמעאל, תרם יבוא הגואל. יבוא יום אחד שעשיו, זה כבר לפי ה... יש כמה מדרשים או מקובלים, כי כדברי הגמרא, עתידה מלכות אדום לפשוט על כל העולם כולו כמה חודשים, תרם יגלו שבעת חרשים, כדברי הנביא, ועלו מושים בהר ציון לשפוט את הריסיו. תרם על הר ארץ ציון הברכה יצב, אז יבוא זמן שאדום, אז אירופה, היא תבוא ותשתלט על המזרח, ותגור שם במזרח מלכות אדום וחכמותיה תכסיסיה ומנהיגיה. ופתאום יבוא אל היכלכם האדון אשר אתם מבקשים, וכך שמשחית אשר אתם חפצים, והייתה צרה לאמונתנו וחוכמתנו, ורבים ייכשלו וקרעו ונפלו, ונוקשו ונלכדו, והחרמים חרוד יחרדו. עכשיו הוא אומר להם, תראו, אתם לא תעמדו כשתגיע השכלה. והוא אפילו נותן להם דוגמה למה שכבר קרה. הוא כותב את זה בשנות ה-70 של המאה ה-19. ופה תראו, הוא אומר, כמקרה אשר קרה לי על גזעיר, אלג'יריה, ואלכסנדריה, מצרים, על אלה אני בוכיה. כי גם על גזעיר היו יושבים בטח, ודבר אינם עם החוכמות. כשהגיעה צרפת, לא חשבו בכלל שיש, כלומר, צורך להתמודד עם זה. ובבת אחת, הוזים שוכבים עליהם משכב בתנומות, עד היום אשר הוציא עליהם, הקדחו השמש בצהריים, ותחת שיעיר להם, ומתוק אור להם. תראו אגב את הציוק של ההשכלה. זה שמש בצהריים שאמור להעיר להם. במקום שיהיה שמש של השכלה, יאיר להם ומתוק האור לעיניים, שלח אש בעצמותם וירדם, ושחט אפיקורסות הורידם, וזולתי יחידי סגולה אשר לא נמנו בכלכלה, עד אשר לא נותרו ברבים מהם לא תורה ולא מצווה וכל ישר חייבה. אתה מבין מה שקורה? הוא מתאר פה את הכישלון של מקומות שלא ידעו להתמודד עם הדבר הזה, לשני המקומות האלה, וחזרו ארצות ההן רעות וחטאות בארצות אירופה, כי כן יאמר המשל הקדמוני, אין רע מהעבד אשר פתא פתאום יצא לחירות. דבר מעניין מאוד, ההשכלה זה כמו עבד שיוצא לחירות. זה כמעט עד שבך כל הסמנטיקה והרטוריקה שפה, זה רטוריקה משכילית לכאורה. שעכשיו אתה כלומר מתאר את זה כשמש, כאנשים שם מהמזרח, הם יושבים בתנומות, הם שוכבים, הוזים בהזיות, בדמיון המזרחי המפותח, הם בעצם עבד שעכשיו מוצאים אותם לחירות, וכן האור יעבר למי שלא ראה מאורות מימיו. מה לא ראה מאורות מימיו? הם היו בתורה כל הזמן, אם לא ירגילו בו מעט מעט. כן, החוכמה חלפה חוק אצלם, ותורות עברה על אשר לא למדוה בתארה. ועכשיו ראו מה שהוא מציע, ופה פתאום הכל הזה מתהפך. אז מה הפתרון לשאלה כזאת? ואילו נתחנכו מקודם, ותחילה באורחות שבילה של החוכמה, מפי ספרים וסופרים נאמנים, לא שמעו אל מקוסמים ולא אל מעוננים. ולמה זה דומה? שני משלים שהרב מביא פה לתאר מבחינה חינוכית איך צריך להתמודד. משל ראשון, נטע יערי אשר לא יאכל מרוע. יש לנו נטע שהוא כמו כפרי מהיער, לא מתורבת, לא יפה. הגנן החכם מה עושה? מבריך בו ייחור של תאנה או של גפן, הוא מתקן לו לאוכלו ולסביעה. הוא עכשיו עושה הברכה, וההחכבה הזאת של הנטע היערי, כלומר, לא כל כך ראוי, באחד עם הנטע השני, הוא מצמיח דבר חשוב. עכשיו, מהו הנטע היערי ומהו הנטע המבורך? כל השכלה, כל המשכילים היו אומרים, היערי זה התפיסה הקדומה, של התורה, ועכשיו בוא נשבח אותו על ידי השכלה. מה אומר הרב? ופה הוא בדיוק חכם שממשיך בנאמנות אל כל מסורת חכמי ישראל. כן, הדבר הזה. החוכמה האנושית ינתה יערי. מה שהוא, כלומר, לא כל כך ראוי, זה החוכמה. והתורה הביתי, היותר מתורבת,
אם לא יתעכב זה בזה, ויוחז בסנסיניו, כל האוכל הבוסר תקהנה שיניו. הנה עכשיו הדרך שבה התורה מתקנת את החוכמה, לא להפך. והדבר השני, ועוד למה זה דומה? לחולי הבעבועות הנולד בקטנים. ומה עושים הרופאים הנבונים? זה אותם, כלומר, המאה שהמציאו את החיסון. רואים בעור הילד בריא אולם, ונותנים בבשרו מעט קט מהלכה סרוחה. להעלות ארוחה, והאידיוט הנמהר יזעק בחבליו. כי רופא אליל הוא זה שתחת לרפות, מחדש מחוליו, מעצרו, מאליו. כלומר, הוא נותן לו חיסון. צריך לחנך את הילד עם החיסון לכל ההשכלות האפשריות. ועל דבר כזה, במינון הנכון, בצורה ראויה וכו', צריך להתחיל וללמד את זה, כדי שהוא ידע להתמודד עם כל ההשכלות הרחבות. זה עכשיו דבר חינוכי. כמובן, הפירוט צריך עוד לבחון אותו היטב, ועכשיו ראו מה שרבי יוסף חיים כותב. אני קופץ פה בגדד, קצת יותר מאוחר, סוף המאה ה-19, כלומר, החלק השני של המאה ה-19, נפתח קצת יותר, כלומר, אחרי, כלומר, יש לו בערך כ-10 שנים, כלומר, מבוגר יותר מהרב בן המוזג, וראו מה שהוא כותב שם בבגדד. אז אני דווקא מביא את רבי יוסף חיים, כיוון שגם הוא, הרבה פעמים, כמו האור החיים הקדוש, הוא מהחסידה פרישה, מקובל, כולו עוסק בסודות ודברים כאלה, וכולם כמו חוזים בזה, וזה נכון. אבל בתפיסה של חכמי ספרד, מעולם הקבלה לא הייתה מחסום בכדי לקבל השכלה או הפילוסופיה. והרי היה רבי אליהו בן המוזג, הוא כל כולו מקובל מגדולי המקובלים, והוא עצמו, אם ישאלו אותו מה עושה, כל העולם שלו קבלה. רק הוא טוען שהקבלה והפילוסופיה, שניהם באים, הפילוסופיה האמיתית, באים לגלות אמת השם. אחד, בדרך הנבואית, בדרך המשלית, בצורת ההשראה מלמעלה, העליונית, בשפה שלה, והשני, בדרך האנושית והשכלה שהאדם מלמטה מנסה להתבונן כדי להגיע לזה. ושניהם, בשפות אחרות, מבטאים את אותה האמיתויות. וזו תפיסה יסודית ספרדית, כלומר, אגב, לא, כלומר, ננגעו מהנגע האירופאי לחלק. יש לך מקובלים מצד אחד, יש לך משכילים או פילוסופים מהצד השני, וזה לא ראי זה, וזה לא נוגע בזה. השילוב בין שניהם הוא מסורת ספרדית מאוד, כלומר, עמוקה. לא פוסל אחרים, יש דעות אחרות, יש גם בספרד חכמים אחרים, אבל זה, כלומר, דרך המלך שהייתה אצל חכמי ספרד. רבי יוסף חיים, חנוך לנער על פי דרכו. מה הפירוש חנוך לנער על פי דרכו? כלומר, כל לימוד, אגב, הפשט שלו, שכולם, זה הכוונה, לחנוך את הנער על פי, על פתח הדרך שלו, כלומר, בראשית דרכו, לא לחכות שהוא יגדל כדי לחנך אותו. זה המובן על פי דרכו, אחר כך עשו על פי, וכל המחנכים, צריך להבין אותו לנפשו וכו'. זה יפה, אבל זה לא פשט של הכתוב. חנוך לנער, כשהוא מתחיל את הדרך, ככה גם כי יזקין, לא אסור ממנה. אז מה עכשיו? לפי הבנת רבי יוסף חיים, לא רק ראשית דרכו, כלומר כל לימוד יהיה מוצלח ומתקיים יותר באדם אם ילמדו באותו נער, שאין עליו טרדות מזונות וטרדות אישה ובנים. ארבע כתוב ללמד, כי לאו בלימוד התורה לבד לחנך את הנער, אלא גם עוד חנוך לנער על פי דרכו, רוצה לומר, בדרך ארץ ובידיעת ענייני העולם הזה. דרך משל, מה הוא לוקח לנו כדי להציג את זה? ידיעת גיאוגרפיה, ואני מביא, זה כל כך יפה, כשזה תחום שאומר, מה, צריך הדבר הזה. ואגב, עוד נקודה חשובה מאוד, הוא מציין את זה, האם זה רק ללמוד את התורה שצריך, או בכלל? הוא תכף יביא, כלומר, ידבר על כך. ידיעת הגיאוגרפיה, האדם יחשוב, ידיעה זו היא דברים בטלים, אינם בכלל התורה. אך באמת לא כן, אלא ידיעה זו היא מוכחת לאדם. אם יחסר מידיעה זו, הרי זה נחשב חסר וטיפש, כי ידיעות כאלו, הוא מחויב בהם גם בדברי רבותינו. אתה מבין, הנימוק לא בגלל התורה, לא בכלל שזה בכלל התורה, הוא אומר לנו, כי זה מוכר לאדם כדי לא להיות טיפש. לא יכול להיות שמישהו יש לו השכלה בתורה, והוא עכשיו לא יודע מה שהאדם, כלומר, השכלה הפשוטה של אדם הרחב. לא ביקשו ממנו להיות גיאוגרף, להיות, כלומר, לעשות דוקטורט בזה, אבל לפחות לדעת את הדבר הבסיסי. זה הולמד ממה שאמרו בגמרא דחגיגא. עכשיו הוא לוקח סוגיה שבכלל לכאורה מוציא אותה לגמרי מפשוטה. יודעים שבגמרא חגיגה שם יש לנו כל העיסוקים בעניינים עולמות עליונים ועניינים שבפרדס וכו'. תניא רבי יוסי אומר, אוי להם לביריות שרואות ואינן יודעות מה הן רואות, עומדות ואינן יודעות על מה הן עומדות.
שם במבון של הגמרא מדובר על כל העולמות שמסביב, על כל היצורים ועל כל מה שמסביב, לא יודעים, לא יודעים בדיוק את המהות האמיתית של העולם בצורה הפנימית שלו. אבל זה לא הפירוש של הרב, והוא מקובל. הוא אומר לנו, לא, מה זה קומת עומדים ואינם יודעים על מה הם עומדים ורואים ואינם יודעים? נמצא גם בידיעה של תכונת הארץ, היא מחויבת לאדם. על חסרונה קרא להם, אוי, אוי להם לביריות, הוא אומר, זה על הידיעה. ומה נפקא מזה? תראו עוד יותר. מה נפקא מזה? הידיעה לדברי תורה. כלומר, בדברים שצריכים להיות משכיל, אפילו שזה לא משרת את התורה. עם כל זה, חייב אדם לדע. ובלמת, בלאו הכי, השכל מחייב שצריך אדם לדע דברים כאלה. בבל, איכן עומדת? סוריה, איכן היא? אינדיה, איכן היא? אירופה, איכן היא? צריך לזכור שבן ישראל הוא בבגדד, כלומר, זמן שהוא עסוק במסחר בינלאומי, ושהיהודים העיראקים שכבר הפליגו למזרח יותר, בהינדיה ובאנגליה מצד שני, כלומר שהממלכה הכובשת, הם בקשר בינלאומי, וצריכים לדעת את זה. וכן על זה הדרך בכמה מדינות. פרטות מדינה זו, לפני מדינתו או לאחריה או לצדדיה. ואם ישב עם נוכרים, גם איך שהוא נראה על ידי גויים, יודעים ולא יודעים, לא יהיה נחשב בעיניהם טיפש, רק בכדי שלא יחשבו ויחשבו מה שאומר, מוסיף לך, לא רק בגיאוגרפיה, וכן העניין בלשון הקודש, שהוא חלקם של ישראל, אשר נכתבה התורה הקדושה בה, אשר הוא עתיד להיות עיקר הלשונות, שכל הבריות ידברו בה, על פסוק הזה, הפך כל העמים שפה ברורה, איך יהיה איש הישראלי חסר ממנו, שאינו יודע לדבר בו היטב כראוי, ופה יראינו אפילו החכמים אינם יודעים לדבר לשון הקודש סך, גם לא לכתוב מכתב בלשון הקודש סך, אלא מגמגמים, וכל שכן המון העם וזה גנאי גדול, בדרשה אחרת של הרב בן ישחי לחנוכת בית ספר של קיאח בבגדד, שהוא נסע שם ב-1904, ממש כלומר 5 שנים לפני פטירתו, הוא שם אומר לא על לשון הקודש, על הערבית, שהיהודי צריך לדבר, לא רק לגמגם, אלא לדעת את השפה של הערבי שיוצאים לפניו. והוא מביא מקור, שאחר כך דנו רבות במקור הזה, מדברי רב היי גאון, 1,000 שנים אחורה בבבל, ששם הוא אומר, האם ניתן ללמד את הילדים את לימודי חשבון ושפה, לימודי ליבה, תמיד היו אותם הלימודים, חשבון ושפה בבבל של המאה ה-11 של רב היי גאון, השאלה היא לא אם מותר ללמד אותם, זה האם כשמלמדים אותם, ניתן להמשיך ללמד אותם בתוך בית הכנסת, איפה שלומדים לימודי קודש, או צריך ללמד אותם בכיתות נפרדות, במקומות אחרים, כדי על ידי השינוי הפיזי מכיתה לכיתה, יבינו את השינוי, התהום המבחין בין החוכמת התורה לבין החוכמות הכלליות הנדרשות ללמוד אותן. אתם רואים פה מאיפה אנחנו מגיעים פה לצד המזרח, והוא פה מדבר על הילד הקטן, לא בדברים מאוחרים, שחייבים לשלב את זה. וזה הדבר היסודי שהיהודי לא יכול להיות חסר בהבנת הדברים הללו. אני רוצה להשלים את דבריי ואחר כך נפתח לשאלות מסביב לפרשנות מאוד יפפייה שבעיניי מהיפות ביותר שנכתבה על משנה שהרבה מרבים לצטט אותה ולא, כלומר, ולפרש ממנה לפעמים דברים שיוצאים קצת מהפרופורציות. המשנה בפרקי אבות, הפוך בה והפוך בה דכל הבא, ובת החזה וסיב ובלבה. מה המשמעות של המשנה הזאת? שצריך כן בתורה, בת החזה, תזקין בתורה, כולה בה, הכל נמצא בתורה. יש הבנה שהכל נמצא בתורה, כאילו אתה יכול לפתוח את התורה ואתה תמצא שם מדעים, תמצא שם פיזיקה, תמצא שם ביולוגיה, תמצא כל הדברים בתורה. משום מה, לא ידענו כשיש לנו את התורה, את כל הפיזיקה ואת כל המדעים רק מן התורה. חכמים השקיעו זמנים בכדי להכיר את הדברים האחרים. אז רבי אברהם אזולאי הוא סבו של החידה, חכם שבא ממרוקו לארץ ישראל. אגב, אולי חשוב לציין את זה, כיוון שבדור שהוא מגיע, במאה ה-16 ואחר כך מאה ה-17, הוא גם היה בהקשר שלנו היום רבה של עזה בתקופה מסוימת כי היה בחברון, אחר כך עבר היה בגפה בחברון, עבר לעזה. ושם, מה-17, הוא כלומר, כותב בהקשר למדעים. צריך להזכיר עוד נקודה חשובה. מי ייסד את הישיבה התיכונית הראשונה? עם כל הכבוד לכל הגדולי החכמים שפתחו במאה-20 את הישיבות התיכוניות בארץ ישראל, וכבודם רב מאוד, ואני לא בא חס ושלום להוריד מכבודו של כל אף אחד,
אבל הישיבה הראשונה היא נבנתה על ידי רבי יעקב חגיז ב-1658 בירושלים, ישיבת בית יעקב, שבנוסף ללימודי התורה היו לומדים גם חשבון, גם תשבורת, גם שפה, בזמנם זה היה ספניולית. כלומר, בירושלים, כל גדולי עולם שלמדו בישיבת בית יעקב, שהם החכמים, כלומר, גדולי ירושלים של הדור הזה ושל הדורות הבאים, למדו בישיבה שגם צירפה לימודי חול. לא היה צריך, כלומר, להמציא את הדבר הזה בתקופה המודרנית. עכשיו ראו הפירוש רבי אברהם אזולאי. ובא תחזה, הפוך בא והפוך בא ובא תחזה, יש לו פירוש על פרקי אבות. שכל המושכלות שאדם משכיל ומעיין ימצא הכל רמוז בתורה, שהתורה היא כמו המראה המאירה זכה וברא, שכל הצורות שיעמידו כנגדה ייראה בה כל אחת כפי צורתו. עכשיו אתם מבינים מה העניין? הוא אומר לנו, לא, זה לא שהכל כתוב בתורה, יש לנו בתורה כמו במראה. אתה נמצא בגלקסיה שיש לך מסביב כל מיני פלנטות שמרכז של העולם שלנו זה התורה, ומסביב לזה יש כל הגלקסיות. איך אתה רואה אותם? יש לך מראה. במראה אתה מזיז קצת, משנה את הזווית של המראה, ואתה תראה בזווית השונה את ההשתקפות של עוד פלנטה אחרת, עוד השכלה אחרת. תשנה את הזווית ואתה תראה בתוך המראה שהתורה מציבה בפניך, את כל ההשכלות שבעולם שמשתקפות בתוך התורה. וכנגדה יראה בה את כל אחד כפי צורתו, וכל הפרשן גם הוא יראה שם, הוא משנה כל אחד בהבנתו, בצורת הגישה שלו, הוא יראה גם כן את התורה. כי כן, התורה כל אחד ואחד מראה בה פירוש כפי שכלו, ויראה בה הצורה ההיא, מה שהוא השכיל, וכל השכלות, כל המושכלות. כי יש בתורה 60 ריבו פירושים, כלומר פה הוא מכניס את זה לכיוון של נשמה ונשמה שמפרשת בתורה. שני יסודות, בתורה אנחנו רואים את הרמז לכל ההשכלות ואת הרמז לכל הנשמות שיכולים לראות שם בתורה. זה לא שהתורה היא כוללת בזה את כל הפיזיקה ואת כל המדעים ואת כל הדברים הללו, יש לנו בתוכה יכולת להשקיף על כל המדעים כולם, כמו במראה, כמו הצוללת שהיא מוציאה את המראה כדי לראות כלומר, מה נמצא מסביבה. זה בדיוק את אותו הדבר. הקדוש ברוך הוא נותן לנו בתורה את היכולת לראות את כל העולם. והדבר הזה מבחינת ההשכלה הנדרשת לנו בדור הזה יותר מכל הדורות, זה בדיוק את היכולת לבוא ולהפוך ולתרגם את התורה לדבר שיכול עכשיו לבוא ולהיות במפגש עם כל ההשכלות, להכיר את ההשכלות ולבוא איך התורה בכלל רואה אותה, מבינה אותם, שופטת אותם, כמעט הייתי אומר, מוציאה אותם לתלייה או מכניסה אותם לברכה אם הם מתאימים לאמת שהתורה נותנת לנו. את השילוב של הדברים הללו זה ההשכלה הנדרשת מבחינת הפילוסופיה או מבחינת המדע של לשלב את זה בשביל כלומר לנו ולדור הזה. הרבה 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 מעבר למה שאמרתי יש כלומר אצל חכמי ספרד, אבל אני חושב כרעיון אחד מכונן, יש פה דבר שכלומר אני אסיים בזה, ואני פותח את הדברים לידי שאלות אם מישהו רוצה לשאול. כן, דגן. שמי דוד, ערב טוב. יש לי שלוש שאלות בבקשה, וקודם כל תודה לרב על הסדרה המאלפת. אני כבר התחלתי לצטט את הרב, שעם הספר זה לא בהכרח מחמאה על פי הפירוש של הרב. שלוש שאלות בבקשה. אמרנו ההשכלה הנדרשת, וכמו שאמר הרב אזולאי, הוא צוטט הרב אזולאי בשורה 96 במקורות, העניין הוא מה אנחנו בוחרים לקלף, מה שאנשים קוראים סתרי תורה, מה אנחנו מרשים לעצמנו לגלות ומה לחסות. לדוגמה, מעשה בראשית, שאנחנו מלמדים את הילדים בהגשמה נוראית, על איזה גן מוזר, עם עצים מוזרים, עם איזה נחש שמדבר, ואפילו מדבר עברית, וכל מיני, כאשר בעצם, לפי הרמב״ם, זה משל, זה טוב ורע, אמת ושקר, חופש הבחירה, הנחש בתור יצר הרע, הרגשות והכוחות שיש באדם. המשל של איוב, התפיסה של המעמד של האדם מול האל, שכר ועונש, צדיק ורע לו, מקור הרע, כמה אנחנו בוחרים לקרוא את התנ״ך באופן רציונלי ותבוני, או באופן מסורתי, מיסטי,
כמעט פשטני. כן, עכשיו, זה אלו... עניין של בחירה שלנו, באיזה מידה אנחנו בוחרים להעמיק, והרמב״ם בהחלט מעמיק. אז זאת שאלה ראשונה, בבקשה. השאלה השנייה, גם לגבי מה נדרש, איזה השכלה נדרשת, יש את הגישה התורנית, הישיבתית, שלומדים את השקלא והטריא, הלכות רבה והבאיה, ויש את הגישה של הרמב״ם, לא שהוא מבטל לימוד תורה, הוא רק אומר מבחינה מעשית, תקרא את התורה, אחר כך תקרא את משנה תורה, ולא תצטרך שום דבר ביניהם. זאת אומרת, אם אתה צריך הלכה מעשית, תלך ישר למשנה תורה. שאלה שלישית, בבקשה, זה הנושא של לימודי מדעי הטבע. אם אנחנו מסתכלים מה שהרב אזולאי אמר עכשיו בסוף השיעור, ולמה שנמצא בהלכות יסודי תורה, פרק ב' הלכה ב', מדעי הטבע הם חלק מהאמונה, הם חלק אינטגרלי מהדת. הדרך של אבי האומה, אברהם אבינו לאמונה, עברה דרך הכרת הטבע. אין שום סתירה בין מדע ובין תורה. זה אותו דבר בדיוק, נהפוך הוא, אתה רוצה להיות יהודי יותר טוב, תלמד לימודי ליבה. אני לא רוצה להאריך, כי יש עוד שאלות בטח, אלה השלוש שאלות שלי. אז אני אתחיל דווקא מן האחרונה, כי אין לי מה להוסיף בזה, אני מסכים עם מה שכלומר כבודו אומר, ובוודאי שהדבר הזה, וכלומר ברור, וכל מה שאמרתי מקודם לגבי, כלומר, איך שחכמי ישראל התייחסו לאורך הדורות, בדיוק מתאים לזה, פתחתי בדברי הרמב״ם עם ה... כלומר, האישת, כלומר, והאנשים הנוחיות, וכולם השתלבו ביחד, כיוון שצריך להבין שכשאנחנו מדברים על השכלה, זה לא רק ההשכלה במובן של המדע, או כלומר, מה שבא לפני הטבע ואחר כך מה שבא אחרי הטבע, אלא זה גם כן את כל הידיעות בכללותן. כלומר, גם הפילוסופיה, גם הפילוסופיות, וכשהזכרתי את הרב בן המוזג, יש לנו שם גם את הידיעה של כל המיתוסים של העמים. שזה כבר לא, ברור שזה לא תורה במובן הזה, אבל גם הם נדרשים להבנת התורה, או בכלל להבנת החכם. אבל אני, בדבר השלישי, אין לי בכלל מה להוסיף, בוודאי זה חלק, כלומר, הרמב״ם הוא המכונן את המסורת הזאת בהבנת השילוב של התורה וכל המדעים. לשתי שנות הקודמות. הדבר, כלומר, של הרמב״ם, ואיך לגשת ללימוד של הרמב״ם. נכון שדברי הרמב״ם שאפשר לגשת ישר לעניין הזה. בנושא הזה לא קיבלו חכמי ספרד לדורותיהם את אותה העמדה מבחינה חינוכית איך לגשת. ואני אסביר גם כן למה. מכיוון שלא תפסו שכל אחד צריך ללמוד את כל התלמוד. וזו נקודה חשובה. אבל מי שכן רוצה להגיע להלכה ולפסוק ההלכה, הוא צריך לדעת לתלמידי חכמים ללמוד את כל התלמוד עם הדרך הסקת המסקנה בהדרכת הרמב״ם. אתה מבין את ההבחנה שאני עושה מבחינת האדם הפשוט, שאז בזה גם לא שללו ממנו את התלמוד, אלא עשו מין קיצורים מותאמים לאדם של התלמוד. כמו, הזכרתי את זה בשורם, כמו חוק לישראל, שיש קטעים חשובים מאוד, משניות חשובות מאוד בנושא הזה. כלומר שהאדם צריך להסיק ממהם. למדו את עין יעקב בצד הרוחני, שיכולים מדרשים, שיכולים דרכם להעביר את האמונה. אז לכן זה יותר מורכב מזה, זה תלוי למי אנחנו מייעדים את החינוך, וזה היה צריך, כמובן אני אומר עכשיו, מה השכלה נדרשת בדורנו, לא הרי השכלה שאתה מייעד לאחד ולשני וכו'. אבל ניסיתי להגיד דברים ברמה יותר רחבה, שכולם צריכים את זה לפחות. מאוחר יותר, כשאתה נכנס, איך מגיעים ופוסקים הלכה, קודם כל זה חוכמה גדולה, שצריך, גם כשלומדים רק את הרמב״ם, צריך, כלומר, לדעת, לקרוא את הרמב״ם נכונה, שזה עוד חוכמה לא פשוטה, שאצל, כלומר, הרבה אנשים שמנסים להכניס פלפולים, או כל מיני דברים, שכלומר, לנתים, זה גם חוכמה, וזה דורש להתמקצע בנושא הפסיקה בדברי הרמב״ם. עכשיו, לגבי השאלה הראשונה, אני, כלומר, הכיוון הוא דומה למה שאמרתי כרגע, ביחס לזה שאיך אנחנו קוראים את הפסוקים של התורה. נכון שהרמב״ם מציב לנו את הדרך לראות בזה, כלומר דבר שהרבה יותר עמוק ממה שאנחנו קוראים בגן וכל הדברים האלו. אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את התורה בצורה שהוא נותן לנו כבר את הנמשל האחרון והפנימי יותר של ללמוד ממנו.
הוא נתן לנו את התורה דרך משלים, דרך מעשים, מתלבשים במעשים. וגם אלה, מהפילוסופיה או מהמקובלים, זה לא משנה עכשיו, אלה שאומרים שיש, כלומר, עומק יותר גדול ממה שכתוב בפסוקים, הם לא אומרים, אנחנו באים לשלול את המובן הפשוט, לא רק שלא באו לשלול, אלא אפילו יותר מזה, יש סכנה גדולה אם לא בונים את הרמות בהתחלה עד היסוד. ההתחלה זה הבנת הטקסט, להבנת מה הוא נאמר בפסוק, מה הוא אומר, אחר כך תגיד כן, מהדבר הזה יש לנו לקח מהרמה הזאת והרמה, ולהעלות את זה, מוצב הרצאה וראשו מגיע השמיימה. והדבר הזה הפך להיות, הזכרתי, ראיתי באחד הקטעים עכשיו, את הפולמוס שהיה מהרשב"א ורבי ידעיה בדרשי, כי היו חכמים שתפסו את הרמב״ם בצורה קיצונית, עוד בדור של אחרי הרמב״ם, ואז זה מביא לידי סכנה. כי אם אתה אומר שזה משל, וכל כולו רק בשביל הנמשל, אז אולי גם המצוות המעשיות הן משל, וכל מה שאנחנו נדרש זה רק לאיזה נמשל שמאחוריהן, ובזה כבר אנחנו נבטל את כל התורה, דבר שלא עלה על הדעת של הרמב״ם. לכן צריך זהירות גדולה ברגע שאנחנו קופצים, איך אומרים, נהרסים להלות אל המדרגה האחרונה, לפני שבנינו את כל המדרגות הקודמות, וכל אחד, ואגב, אני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, תורה לא לומדים לבד, ולא לומדים כל אחד ובא ופותח את הספר, אלא לומדים בהדרכה, שמי שיודע לבוא ולראות שמישהו כבר התקדם בשלב מסוים, יכול עכשיו לבוא ולהעמיק, ולהגיע עכשיו לדבר היותר עמוקי, או שיכול להישאר בדברים, או להרחיב בכיוונים מסוימים. זה הדרך ההדרכה האישית, שהיא נדרשת כדי לדעת איפה למצב את עצמך בתוך ההליך של כלומר, התקדמות בהבנת התורה. ככה אני חושב שביחס לעומק של הרמב״ם. תודה רבה. יש לו עוד מישהו שאלה? אם אני אוכל לשאול, יש לי שתי שאלות. אחת, כשאני מסתכל הרבה פעמים על האקדמיה המערבית המודרנית, יש הקדשה של השגת ידע לשם השגת הידע, בלי קשר למה מטרת אותו ידע. כלומר, אתה יכול ללמוד כל דבר, כל שאלה מחקרית היא שאלה, היא שאלה. ו כששואלים מה ההשכלה הנדרשת, הרבה פעמים חלק מהשאלה היא איזה מין השכלה היא גם לא נדרשת, או היא לא רלוונטית, כן? או לא צריך ללמוד אותה כי היא בזבוז של זמן. אז אני אשמח לשמוע התייחסות לזה, אם השאלה הייתה ברורה. והשאלה השנייה היא, אם עכשיו היית בונה תוכנית לימודים, לא יודע לאיזה גיל, אבל נגיד מקימים בית ספר ספרדי, על פי חינוך ספרדי, איך נראה תוכנית הלימודים הזאת, בשונה ממה שאנחנו רגילים אליו, במוסדות החינוך המוכרים לנו כיום, במסגרת העולם הדתי? כן, אז אני אתחיל בשאלה השנייה. אני חושב שאתה לא מצפה שעכשיו אנחנו נפרוס את כל התוכנית, זה דורש הרבה. אני גם אגיד לך באופן הכי אמיתי, אני לא עסקתי בבית ספר היסודי, יש לי תוכניות, וזה בדרך כלל כלומר, ישיבה והלאה לחינוך הנדרש, בכדי ללמוד בצורה חכמי ספרד. כתבתי על זה תוכניות, יש לי ברוך השם בית מדרש שרבנים לומדים בדרך של חכמי ספרד. ואת השונות שאפשר, ישיבה, בית מדרש, כל הצורות השונות האפשריות. אבל היסודי היה צריך גם כן ללמוד את זה בצורה, כלומר, יותר ממוקדת, וזה לא יהיה חיים ממני לתת לך תשובה בדבר הזה, ככה, רק באיזה מענה לשאלות. לגבי השאלה הראשונה ששאלת, על מה שלא צריך ללמוד, אז אם אתה רוצה, נעשה סדרה מה ההשכלה שלא נדרשת בזה, היה אחד מרבותיי שהיה אומר, יש 70 פנים לתורה, אז אם יש 70 פנים, יש גם 70 אחור לתורה. כי היום אומרים, יש 70 פנים, משמע, אתה יכול לפרש כל מה שאתה יכול לפרש, תפרש, יש 70 פנים. לא, יש גם 70 דרכים שאי אפשר לפרש את התורה. אתה לא יכול להגיד גם שטויות בתורה, זה לא, זה לא, זה לא התורה. אומרים היום 70 פנים, גם זה הכל אפשרי. עכשיו, אני אגיד לך כיוון אחד, שגם את זה היה צריך לפתח יותר. אמרתי את זה מקודם, ואני חושב שזו השאלה החינוכית החשובה ביותר. אני אגיד לך, אני אספר לך מהניסיון האישי. אני גדלתי בחוץ על הארץ, ששם הלימודים היהודיים
הם היו במקביל למה שגם בבתי ספר יהודיים, גם בישיבות יהודיות ובכל זה, לתוכנית משרד החינוך בצרפת. שהם קבעו מה שצריך ללמוד בספרות, בפילוסופיה, בכל הדברים האלו בתיכון. ואני זוכר מגיל קטן, שהיינו נדרשים ללמוד, ואולי מעבר על המידה, את כל התרבות שלהם, ומור אבי, עליו השלום, הוא היה אומר לי, תראי, תלך, תלמד מה שהם מבקשים, יעשו להצגות, יעשו לתיאטרון, כל מה שהם רוצים שצריך ללמוד, או ספרים שהיה צריך. אבל אני רוצה רק שתענה לשאלה אחת. כשבסופו של יום אתה חוזר הביתה, אחרי מה שלמדת, תגיד לי, מה המבט המיוחד שאתה, מתוך תורה, אתה רואה את הדברים שקיבלת, שראית, שלמדת. זה אמר דברים גדולים מאוד. לא יודע אם התשובות שנתנו אז הן היו כל כך חשובות, אבל השאלה היא השאלה החשובה. אם יש לך תופעה תרבותית, ועכשיו אני נותן מענה לשאלתך, תופעה תרבותית עמוקה, רצינית, שקיימת בעולם הרחב, אי אפשר שמבחינה יהודית אנחנו לא נתייחס אליה. עכשיו צריך לבחון מתי כן, מתי לא, זה, יש דברים שיותר, כלומר, כמו שבשאלה הקודמת שנשאלה, יש שלבים שלומיים, אתה לא תבקש מילד כבר להתמודד עם שאלות כבדות מאוד, אבל לאט לאט ללמוד את זה. מה שלא נמצא בתוך ההשכלה הזאת, זה כל ההשכלת, הייתי אומר, כלומר, הבזבוז, שהיא בכלל לא נכנסת בהשכלה. לא רוצה להגיד מספרים, כלומר, באחוזים בחינוך של הילד, אבל חלק גדול מהדברים שנכנסים לראש, דרך כל כלומר, החברה וההשפעה, זה דברים שהיו יכולים לא להיעדר, יכולים להיעדר, לא להימצא בתוך הראש לילד. כל הדברים האלה לא נדרשים. האדם שאוהב את התורה, אוהב ממלא את כל ההופעות של חוכמה באשר היא. כי הוא רואה בזה, כמו שאמרתי מהרב בן המוזג מביא, גילוי של השם. את הגילוי הזה, הוא צריך לראות אותו באשר הוא גילוי. אם מדובר על דברים שהם מחוץ לעניין, זה לא נמצא. זה לא צריך להיות, את כל כלומר, הדמיונות והזיות לפעמים של אנשים, לא צריך כלומר, להגדיש את זה. אם אתה מסוגל להפוך את ההשכלה הכללית לדבר שמזין את התורה, זה דבר שעדיין נמצא בזה. והמבחן הוא יהיה במה אתה רואה שהתורה היא באה, דנה, שופטת, מעריכה את העניין עצמו. זה כלומר תוכנית לכל החיים. כמובן, כלומר, לפרט אחר כך את הדברים, זה כבר יהיה עוד פעם כמו סדר לימוד שאנחנו עוד צריכים לפרט, ואני חושב שזה לא המסגרת עכשיו במענה לשאלות, לפתוח את הדבר הזה. עוד שאלה? משה בן מימון הדיין, כן. רציתי, כן, מה לעשות במילואים? רציתי בבקשה כל לשאול... כל דברים אנחנו שומעים ותמונה איננו רואים. לא, כי אני במילואים, לא יכול רגע לפתוח מצלמה. בסדר. היינו שמחים ואנחנו מדמיינים בעצמנו את מפעלך הקודש במילואים ובגדי הקודש שאתה לבוש בהם, וזה כבר מספיק לנו. תודה רבה, תבורך. רציתי בבקשה לשאול שאלה שלא קשורה, השיעור היה מאוד מעניין. רציתי בבקשה לשאול משהו אחר, שלא קשור. הרב אשכנזי, פעם אני שמעתי שיעור שלו, שהוא טען שמה לגבי כיסוי ראש, שהיהודים בארצות צפון אפריקה ובכלל במרחב הספרדי, הם בעצם כולם נהגו לחסות את הראש עד שהצרפתים הגיעו, ובגלל שהערבים בעצם כפו על היהודים איזשהו כובע שחור מצחיק, אז ברגע שהצרפתים הגיעו, כאילו בתור איזשהו אקט של חירות, סימן של חירות, אז היהודים בעצם הורידו את הכיסוי ראש, ובגלל זה כאילו הרב אשכנזי אמר אני מצטט אותו, באמרת סוד גמורה, היהודים הספרדים כאילו לא מקפידים היום בכיסוי ראש כל כך, או פחות מהאשכנזים, בגלל מה שעכשיו הזכרתי מבחינה היסטורית. אז רציתי לשאול אותך אם כאילו מבחינה היסטורית יש לזה בסיס. הוא בגדול טוען שמה שכאילו העניין של כיסוי ראש, זה דבר מסורתי ממש מדורי דורות, ושמה שמופיע בגמרא על מידת חסידות, מדובר על כובע, לא על כובע, סליחה, על מטפחת שנהגו מעל הכובע, כאילו. אז רציתי לשאול אותך, אם לפי מה שאתה יודע, האם באמת היהודים הספרדים הקפידו מאז ומעולם על כיסוי ראש, ורק בגלל הצרפתים הסירו את זה? כן, אז כבר יש מין, קודם כל, אני לא, מה אני אבוא עכשיו להפריך או כלומר, להצדיק את מה שכלומר, אתה מצטט מחכם חשוב בעם ישראל, שלבוא להגיד, כלומר, צודק או לא צודק, לא כאן העניין. הנושא הזה
של הכיסוי ראש, הוא באמת נתון היה לאיזה, כלומר, מסורת עתיקה, בהקשר לשאלה אם זה מידת חסידות או לא מידת חסידות בדבר הזה. ואנחנו מוצאים את זה עוד מבינאים, אפילו אגב בהקשר, באזור אשכנזי, אבל גם כן בארצות ספרד, הדיון על העניין הזה, כיוון שבדרך כלל ברוב העולם, אנשים היו בכל מקרה לובשים משהו, עוטפים על הראש, ולא היו נשארים בצורה, כלומר, ללא כיסוי ראש. לכן הדיון הזה לא כל כך עלה באופן עקרוני, היו דיונים בנושא הזה, מתי שזה נהפך להיות משהו מרכזי עם כלומר, המבחן הזה, זה כלומר, העולם הפך להיות מודרני יותר, שלא מכסים את הראש, הכבוד הוא אפילו להוריד את הכיסוי ראש, ועל זה יש כמה תשובות שנכתבו, למשל רבי יוסף מסס, באותו אזור, כלומר שם של הרב אשכנזי, הרב אלג'יריה, הוא גם כן כתב על העניין הזה, דווקא לכיוון שזה מן החסידות ולא מעבר לזה. אוקיי, תודה. שאלה אחרונה. על השיעור הזה או על הסדרה באופן כללי? בסדר, אז נראה לי שנסגור פה. הרב, תודה רבה לך. אנחנו מאוד שמחנו שהגעת והעברת את כל השיעורים, את הסדרה השלמה. שמחנו מאוד, ואנחנו גם מקווים שזאת... זאת הסדרה הראשונה שאתה מעביר אצלנו, אבל בעזרת השם היא לא תהיה האחרונה. אנחנו נשמח שתבוא שוב ושוב, ושנזכה ללמוד תורה מפיך. אז תודה רבה לך, ושיהיה לכולם ערב טוב. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכבוד הרב, שיהיו בשורות טובות.